הנושא הראשון שאני רוצה להעלות זה נושא המאמן של מכבי חיפה. אני אתמול נפגשתי בנושא הזה עם אלישע, סיכמנו את הקדנציה היפה שלו של 4 שנים, ובשנה הבאה יהיה לנו מאמן אחר. אלישע יצא לדרכו עם הברכות של כולנו, ואנחנו מאוד גאים א' על זה שבחרנו את אלישע, ב' על זה שעזרנו לו להתבטא, ג' על ההישגים שלו, ואנחנו בהחלט, אמנם הליגה לא נגמרה, כן, העונה עוד לא נגמרה, אבל אנחנו מאחלים לו כבר עכשיו הצלחה בעתיד. אם אתה שואל אם אני מתרגש, אז בוודאי שכן. אתה יודע, אנחנו עוד לא עושים סיכומים והדברים רצים מהר מאוד, ואוטוטו אני עכשיו גומר שנה רביעית, ואני יכול רק להגיד ולהצטרף לדברים של ינקלה. קודם כל, נכון שעדיין לא גמרנו את השנה, אבל אני קודם כל אסיר תודה על ההזדמנות שניתנה לי לפני 4 שנים. אני זוכר את היום הראשון שנכנסתי הנה, ואני חושב שהקדנציה בתקופה שלי, אני גם חושב ואני גם שמח שאני יכול לסכם אותה, היא הייתה טובה. היה לנו רגעים מאוד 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 יפים, היה לנו כמה רגעים, כמה רגעים לא טובים, כפי שקורה בקבוצת כדורגל, אבל באמת אני שמח שהשתלבתי במדיניות של הקבוצה. השגנו תארים, לא ויתרנו על הישגיות, קידמנו הרבה מאוד שחקנים צעירים, עשינו הרבה מאוד דברים ביחד יפים. לכן בנושא הזה אני בהחלט חש סיפוק וגאווה, אבל אני אומר שאנחנו עדיין לא מסכמים, כי אסור לשכוח שאנחנו נמצאים כאילו בעונה הרביעית, שנכון לעכשיו היא העונה הפחות טובה, אם אנחנו מסתכלים על השלוש האחרות, וגם, וזה אולי מלמד על החוזק של המועדון הזה, גם בעונה כזו שלא היינו רלוונטיים לגבי המאבק על אליפות, אנחנו נמצאים במצב כזה שאנחנו יכולים וצריכים לשמור על הסטנדרטים הגבוהים שלנו, שזה אומר כל שנה להיות באירופה. אנחנו יכולים לעשות את זה דרך הליגה או דרך הגביע, אני מאוד מקווה. לכן, באמת, תרשו לי לא... בוודאי, שאלות בקצרה זה בסדר, אבל אנחנו לא מסכמים ונלך הלאה. זה לא משנה מה הסיבות. אני רוצה לסכם, כאילו, את מה שעשינו, ולא הסיבות. זה נכון שאם אתה שואל אותי באופן אישי, אז אני יכול לשתף אתכם ולומר לכם שלעזוב מועדון כמו מכבי חיפה זה לא דבר קל, אף אחד לא רוצה. תמיד זה המועדון הכי טוב, גם מבחינת הישגים, גם מבחינת התנהלות, גם מבחינת התנאים מסביב. זה מקום שכל אחד רוצה לעבוד, אבל אני מסתכל בעיניים פקוחות, כפי שאמרתי קודם, מלא סיפוק וגאווה על מה שעשיתי, והדבר היחידי שאני יכול לעשות עכשיו זה לאחל הצלחה למי שבא אחריי ולכל האנשים היקרים האלה במועדון שעזרו לי בכל רגע. אני, כל מה שאני עשיתי והשגתי, אני לא עשיתי את זה לבד, ואני אומר, זאת ההזדמנות באמת להודות לכל, והיו הרבה אנשים שעזרו לי, צוות ואנשי משק ומנכ"ל והרבה מאוד אנשים יקרים שאני לא אמנה את השמות שלי. רק אתמול באופן רשמי, כן, אני ישבתי עם ינקלה והוא מסר לי את זה. אני חושב שאחרי 4 שנים אנחנו עובדים וחשים ואנחנו עובדים בעיניים, אבל רק אתמול נודע. אני חושב שבאמת, אני לא רוצה להסתכל אחורה אלא להסתכל קדימה, ואנחנו נבוא בהזדמנות הראשונה ואנחנו נוכל להיכנס לפרטים ולסכם, אבל זה לא הדבר החשוב, ולנו יש אחריות, גם לי כמאמן וגם יעקב שחר כבעלים וכל מי שעוסק בקבוצה הזו שייכת לאוהדים. אנחנו נמצאים בפני משימות, ואנחנו עשינו ונעשה עד הרגע האחרון כדי להשיג את היעדים שלנו. לכן הדבר היחידי שאני יכול להגיד, שאני אצטרך עכשיו שנודע לי, אחרי שאנחנו נגמור את המשימות שלנו, אני אשב להתגבש על עצמי, לראות מה אני רוצה לעשות הכי טוב, ונראה. תודה, אוקיי, תודה רבה לכם. תודה.
בהצלחה. בהצלחה. תודה.